קמתי ליום חדש. יום ראשון, כביכול יום רגיל. הורדתי את לואי לטיול בוקר. באמצע הטיול קרה משהו מוזר. לואי נעצר באמצע הרחוב ולא היה מוכן לזוז. התקרבתי אליו, והוא לא הפסיק להסתכל עליי בקטע מלחיץ. בדרך כלל הוא מאוד אנרגטי בבוקר ורק מחפש איפה להטיל את מימיו, אבל הפעם הוא פשוט נעצר. הסתכלתי עליו בחזרה. התקרבתי אליו קרוב והתבוננתי לו בעיניים, אבל ממש בעיניים. פתאום הסתכלתי עליו אחרת. הרגשתי אליו אהבה עצומה, יותר מהרגיל. לא יודע להסביר במילים מה הרגשתי שם. קטע. מיירתי לעבודה, אז חזרתי הביתה והתארגנתי זריז. יצאתי מהבית, נשקתי את המזוזה באופן מוזר, ועליתי על האופנוע. הגעתי לרמזור אדום. פתאום הרגשתי חום לוהט מתחת לקסדה. הסתכלתי אל השמש, היא הקטה בי חזק, סנברה. אבל הפעם הרגשתי את אותה התחושה שהרגשתי עם לואי. פתאום זה לא היה סתם שמש, זה היה גוש עגול, לבה לוהטת שתקועה לה שם למעלה איכשהו באוויר, והיא במרחק עצום ממני, אבל מחממת אותי כאילו היא נמצאת מטר לידי. הקרניים שלה חיממו אותי והרגשתי שהיא מלטפת אותי. אני יודע שזה נשמע מוזר, אולי קצת גבוה, אבל זה היה כל כך אמיתי. פתאום, בלי שום הודעה מוקדמת, התחלתי לפקוט בטירוף בתוך הקסדה. לא יכולתי לנשום. ממש התייפחתי. הרגשתי את השמש, לא התלוננתי על החום והזיע. הרגשתי את הכוח של השמש, מה עובר עליי? למה זה קורה לי? מקודם עם לואי, עכשיו עם השמש? אור ירוק, הייתי חייב לנסוע, אחרת אני אחר לעבודה. כל הדרך לעבודה, אני פשוט בוכה בתוך הקסדה. הרגשתי מואר. אתם מכירים את זה שקצת נהיה קר, ונהיה אור ברווז ומלא מלא נקודות קטנות מצטברות על האור, ויש כזה תחושת צמרמורת קלה? אז כך הרגשתי נסיעה שלמה בחום של תל אביב. אז מתחושת קור זה לא היה. פשוט הרגשתי מין אור שאוחז בי. מילים לא יוכלו לתאר מספיק. אור מלטף ואוהב. האור הזה היה מוכר לי מאיפשהו. כבר נתקלתי בו בעבר, אבל לא זכרתי מאיפה משום מה. בכל מקרה, הגעתי לעבודה. העיניים שלי היו נפוחות מבכי, הייתי חייב להירגע. שטפתי פנים, נכנסתי למשרד, מנסה לשדר עסקים כרגיל. סיפרתי לחבר שלי על השבת האחרונה. הוא היה בהלם. לא האמין איך מלחתוך נייר טואלט, שמרתי שבת שלמה. כך השבוע עבר לו. אבל השבוע הזה לא היה רגיל. האור הזה ליווה אותי כל השבוע, לא שחרר אותי. למשל, היה רגע שעברתי באחד הימים ליד בית הכנסת שליד הבית שלי, ופתאום שמתי לב לצמח מדהים שצומח לו בפינת הכניסה. מוזר, לא ראיתי את הצמח הזה באותה שבת. וזה לא היה נראה צמח חדש. זה היה נראה צמח ששתול שם זמן מה. רק שאני לא שמתי לב אליו. הוא היה צבעוני ומסורטט, מאוד החמיא לכניסה של בית הכנסת. ואז קרה לי משהו שבחיים לא קרה לי. התקרבתי לצמח, התכופפתי אליו, והתקרבתי עוד יותר, ממש נצמדתי אליו. התעמקתי בפרטים, בעלים שלו, בצבעים המגוונים, בקווי המתאר שלו, בשורשים שלו. מי שהיה רואה אותי מבחוץ, היה חושב שאני ילד בן 4 בגוף של בן 33. אבל לא עניין אותי, זה היה רק אני והצמח. ושם זה קרה. תוך כדי שאני מתבונן עליו, שוב אותה תחושה. אותה תחושה כשהתבוננתי בלואי, אותה תחושה כשהתבוננתי בשמש, והנה שוב עכשיו. והנה הבכי שוב עולה דמעות, שטף של דמעות. פה הבנתי שהנשמה שלי מדברת. הנשמה שלי מתרגשת. וממה? מהדבר כביכול הכי פשוט שיש. למה? למה אני מתרגש ככה? פה ואין לי דרך להסביר, חשבתי על בורא עולם. בבת אחת נכנסה בידיעה שיש בורא לעולם ושהכל מתוכנן להפליא. ובנוסף קישרתי את כל זה לשבת ששמרתי. בזכות שבת אחת, שכביכול לא היה לי בנוח כל כך, אבל בכל זאת שמרתי אותה. מישהו שם למעלה החליט לפתוח לי את העיניים כדי שאוכל לראות את המציאות האמיתית. עשה איתי חסד, ככה הרגשתי. אף אחד לא יכל להגיד לי אחרת. זו הייתה ידיעה מוחלטת מבחינתי. השבוע עבר לו, והשבת הבאה התקרבה לה בצעדי ענק. כמובן שאמרתי לעצמי שאני מתכוון לשמור את השבת הזאת. הפעם באתי מוכן. יום שישי נסעתי לבני ברק. בדרך התקשרתי לקרן. אמרתי לה שאני הולך לשמור שבת נוספת. היא לא נשמה באותו רגע, לא הבינה מה קורה. לא הסברתי יותר מדי, הייתי בלחץ להספיק את ההכנות. אמרתי לעצמי שהפעם אין מצב שאין לי קפה לבוקר. חיפשתי בטירוף מחם לשתייה חמה שמספיק לבערך שתי כוסות קפה,
אבל היו רק מחמים עצומים של 30 כוסות מינימום. אני זוכר שהתקשרתי לאחותי בעצבים. למה הם מוכרים רק מחמים של 30 כוסות ומעלה? מה, הם לא יודעים שיש גם אנשים שגרים לבד ששומרים שבת? היא לא הפסיקה לצחוק. גם אני בסוף צחקתי איתה. לא האמנתי שאלו הכעסים שלי לאותם ימים. בסוף מצאתי מין קומקום פטנט כשר לשבת שמתאים בול לצרכים שלי. חבר שלי מהעבודה הביא לי פלטה וזהו. הרגשתי הרבה יותר מוכן לשבת והתרגשתי לקראתה. נועל הבישולים והניקיונות חזר על עצמו. זהו. השבת נכנסה. הפעם אני יודע בדיוק איפה בית הכנסת. התלבשתי יפה ונכנסתי לתפילה. ושם זה קרה לי שוב. מעניין אותי לפגוש את הסידור הזה שהתפללתי ממנו באותו יום. מאמין שחלק מהכיתוב שלו נמחק מהדמעות המרובות שזלגו לי שם. פשוט לא יכולתי לעצור אותן. כל חלק בתפילה, כל ניגון של החזן, כל שירה של הציבור נכנסו בי כמו מכת חשמל ישר לנשמה. לא, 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 לא. זו לא אותה תפילה שאני מכיר מהילדות שלי. מה קורה פה? ואז הגענו לחלק הזה של התפילה. ושם הראו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת והיא נפש. הציבור המשיך בתפילה, אבל אני לא יכולתי להמשיך. קראתי את המשפט הזה עוד פעם ועוד פעם. יש משהו בשבת הזאת, זה לא סתם. אני חייב לפענח מה זה השבת הזאת, למה אני מרגיש את מה שאני מרגיש? זה לא אותה שבת שחוויתי כילד, אני רוצה לדעת. באותה שבת המשכתי לקרוא בספר שקראתי בשבוע שעבר. ספר מתורגם על גבר שיש לו בעיות עם אשתו. אני זוכר שבאיזושהי נקודה הרגשתי שהקריאה בו ממש לא שייכת. לא התאים לתחושות שאני עובר. בפנים הרגשתי אור עצום. ולעומת זאת, הספר היה בשפה מאוד מאוד ירודה ונמוכה, מצד הסגנון שלו. בשבת השלישית כבר הגעתי עוד יותר מוכן, והצטיידתי בספר שהמליצו לי עליו, שבת, בהלכה ובהגדה. באותה תקופה לא הייתי בן אדם של ספרים, אני מודה. הייתי רוב הזמן בטלוויזיה ובמסכים. באותה שבת, תפרתי את הספר בשעתיים. הייתי צמא לידע, הייתי חייב להבין את השבת. כל עמוד שקראתי, הרגשתי שנפתח בפני עולם, עולמה של השבת. שבת שחשבתי שאני מכיר טוב. מסתבר שטעיתי. פתאום הספר חידד לי את התחושות שאני מרגיש, כאילו הספר נכתב בהזמנה אישית עבורי. קודם כל ברמה הגשמית, הייתי בסוג של שביטה. פתאום נהניתי מהמנוחה של השבת, דווקא השקט שהטלפון לא עובד, עם כל הצלצולים והקבוצות המיותרות, ושהטלוויזיה קבועה, שאין אופציה לעקוב ברשתות החברתיות איפה כל אחד ומה הוא עושה, ושאני לא עולה על האופנוע ונוסע על הים עם כל מה שכרוך בכך. פתאום קלטתי כמה אני נהנה מזה. תקראו לי זקן, אבל באמת הרגשתי רווי מכל זה. כמה אפשר? פתאום הרגשתי שזה כל כך טבעי יום אחד לנוח ולהתנתק מהכל. אבל בואו נדבר גם על הפן הרוחני. הרגשתי שהנשמה התחילה לעבוד. אתם מאמינים, אני מקווה, שיש נשמה לאדם, נכון? שאדם הולך לעולמו, שיש המשך. היום כבר לא צריך להיות מדען גדול כדי לגלות שיש עולם הבא, שיש נשמה בגוף האדם, נשמה שמפעילה אותנו. עובדה, כשאדם נפטר, פתאום העיניים שלו לא רואות, והלב מפסיק לעבוד, והוא כבר לא חולם, והוא כבר לא בוכה ולא צוחק. מי אחראי על כל הפעולות האלו? בקיצור, יש נשמה שמחיה אותנו, שמפעילה את הכל. וכאן אני יכול להגיד במבט לאחור, לאחר 3 שבתות ששמרתי ברצף, שהנשמה שלי התחילה לעבוד. היא התחילה לקבל את המזון הרוחני שלה. כמו שאדם אוכל ושותה כדי להתקיים, אז גם הנשמה צריכה את המזון שלה. והשבת העניקה לה את זה. זה על בטוח. מה אני אגיד לכם? התחלתי להתאהב בתחושות הללו. בשבת הכל כך יקרה שלנו. מאז רק רציתי להרגיש את זה שוב ושוב. מאז, ברוך השם, אני שומר שבת באדיקות. וסוף סוף מרגיש למה התכוון המשורר. אני קורא ושומע על הרבה סיפורי תשובה, וזה מדהים לראות כל אחד איך זה תופס אותו. השם מוצא דרכים מגוונות להיכנס פנימה ולהעיר את הנשמה. זה לא חייב לקרות משבת, כמו בסיפור שלי. אבל כן יש משהו משותף לכולנו. אפשרנו להשם להיכנס. נתנו לו פתח ממקום תמים וטהור, ויצרנו בלי תשומת לב לפעמים, כלי קיבול קטן, לאור אלוקי עצום. אור שמלווה אותי עד היום, שגורם לי להיות כל כך נאמן לדרך, לאמת, למשמעות האמיתית של החיים שלנו כאן, שמחזיק אותי חזק מול כל הסערות שבחוץ. בהתחלה לא הקישרתי. בהתחלה הייתי פשוט מוצף במין אור ועילה לא מוסברת. כן הבנתי בצורה די טבעית שההרגשה היא על-טבעית, אפילו אלוהית. אבל לא קישרתי את זה לקדוש ברוך הוא,
לזה שברא את העולם, לזה שפתח לבני ישראל את ים סוף, בכללי ליהדות, לא. זה לא אוטומטית הלך לשם. אבל בכנות, אני אישית אף פעם לא הייתי מהמאמינים שהעולם נברא מפיצוץ. פיצוץ תמיד מחרב והורס ומשאיר הרס מוחלט, וכאן, אפילו עיוור רואה שהעולם שלנו מסודר ומרוגן בצורה מדהימה. לא נראה הגיוני שפיצוץ סידר את כל זה. בני אדם, DNA, חיות מגוונות, אוכל שגדל לנו על העצים ויוצא לנו מאדמה. אדמה, חול! אותו חול מוציא לנו מגוון כל כך עצום של מזונות, עם כל כך הרבה טעמים מגוונים. ומוח, יש לנו מוח מבריק, שלא מנצלים אותו לגמרי. עיניים מורכבות, לשון עם בלוטות טעם שקולטות אינסוף טעמים. אבולוציה, שהאדם הגיע מהקוף, וואלה. חבר פעם בא אליי, אמר לי, אתה יודע שהגענו מהקוף, כן? אמרתי לו, אני לא יודע מה איתך, אולי אתה הגעת מהקוף, אני בוודאות לא הגעתי ממנו. טוב, נו, זו הייתה קיצה קטנה, מעולה בגאווה מפולפלת, אבל אתם מבינים למה אני חותר. האדם, היצור הכי מתוחכם והכי חכם, שרק על תחום הרפואה שלו אנשים לומדים 6-7 שנים ומשקיעים את חייהם כדי להבין אותו פיזית, ביולוגית, מדעית, נפשית, ככה, נברא מקוף, שנברא מפיצוץ. בקיצור, זה אף פעם לא היה נשמע לי הגיוני. מהצד השני, למדנו תנך בבית ספר. ואני מכיר את סיפור בריאת העולם, ואלוקים שברא את העולם בשישה ימים, את היום ואת הלילה, את החיות ואת האדם הראשון, אבל גם שם, זה נותר בגדר סיפור, אגדה. למדנו תנך כמו שלומדים היום ספרות, סיפורים, מעשיות. לא עצרתי לרגע לחשוב. אם אני לא מאמין בפיצוץ ובאבולוציה, ואם סיפורי התנך הם בגדר סיפור לפני השנה, אז איך באמת הכל התחיל כאן? ויותר מזה, מה המטרה? מה התכלית? האם באמת אדם נולד לאכול, לשתות, לעבוד, לישון ולמות? אדם בא, מעביר כרטיס וזהו, עובר מהעולם? ובכלל, האדם, איך הוא נוצר? הרי יש מין חוק טבע של יוצר ונוצר. קניתי מיקרוגל, חייב להיות אדם שיצר אותו. קניתי ספר, מישהו כתב אותו. והעולם, שיא היצירה, מי יוצרו? חייב להיות לו יוצר. אז אם אני אלך כל הזמן אחורה, לי יש הורים. להם יש הורים. ולהם יש הורים, וכן הלאה. נו, איפה זה נעצר? מגיעים לאדם אחד, מי ההורים שלו? ממי הוא נברא? מהקוף, כן, ברור. והקוף, מי ברא אותו? היו לו הורים סעירים ומתוקים, מי ברא אותם? שוב, פיצוץ. כמה קל ונוח לפוצץ הכל בפיצוץ אחד שמרגיע את כל המערכת. ברור, לפיצוץ אין השלכות, אבל להבנה שיש יוצר לעולם, בורא לעולם, יש השלכות, כי זה אומר שצריך ללכת בדרכו. הבעיה שלי ושל הרבה כמוני, שאנחנו ישר מפרשים את זה לדתיים וחילוניים. אם אני מאמין בבורא עולם, אז אני דתי, ומהיום אסור לי המון דברים, ואני חייב לעבור לגור בבני ברק וללבוש ארוך ולהתנתק מהעולם. כן, כן. ככה יצר הרע שיחק לי במוח, וגרם לי להתרחק מהאמת האמיתית. בסופו של דבר, כולנו יהודים. ולכולנו יש תורה שעברה מדור לדור ללא כל שינוי. לא משנה מאיפה הגענו, כל אחד והגלות שלו, התורה והמצוות לא השתנו. עובדה מוצקה לכך היא שהנצרות והאסלאם שניהם מבוססים על התנך שלנו. לא סתם התנך זה הספר הכי נקרא בעולם כולו, ועוד מבלי שמצוין המחבר שלו. אז מי מרוויח מכל זה? פעם לא היה דתי, חילוני, היה יהודי. וכיהודים תמיד היינו אחרים, ותמיד הייתה שנאה כלפינו. למה? כי אנחנו יהודים. זה גם מעלה שאלה. מה פשר השנאה הזאת כלפינו? למה אנחנו בעצם העם הכי נרדף והכי נרצח בהיסטוריה? מה הקטע? בגיל 33 צפו לי המון שאלות, ולא נרגעתי עד שקיבלתי עליהן תשובות. אבל זה לא התחיל מהשכל, זה התחיל מהלב. תמימות זה שם המשחק. ברגע שבאים מנקודה של תמימות, ומורידים את הפילטרים שמעברים אותנו, האמונה התמימה מגיעה. אבל לא בעיוורון, לא תמימות עיוורת. ההפך, מתוך חקירה, לימוד, סקרנות, והכי חשוב, מתוך פתיחות הלב, והבנה שלא באנו לחיות רק כדי למות.